רוצים לחזור לקמפיין המחאה נגד יוקר הקייטנות, יולי במחיר שפוי. לירון שמם בשבוע שעבר הביאה לנו פרטים על מחירים לא הגיוניים. הצפנו את המחאה ויש כבר תוצאות. לירון. כן, זה התחיל בשבוע שעבר כשמשרד החינוך הודיע שהם לא מתכוונים להרחיב את בית הספר של החופש הגדול, ואז התעצבנו כולנו ממחירי הקייטנות העירוניות שמאלצות הורים לשלם אלפי שקלים בעבור סידור לילדים בימי הקיץ. ובכן, הקמפיין שלנו ושל ההורים עשה את שלו, ואנחנו שמחים לבשר לכם ששורה של עיריות מצאו, הופ, איזה קסם דרך להוזיל את העלויות. חלקן כמעט בחצי המחיר. ראשון להרים את הכפפה היה חיים ביבס, ראש עיריית מודיעין ויושב ראש המרכז לשלטון מקומי, שמרחיב על חשבון העירייה את התוכנית של משרד החינוך. איך? בואו נשמע. את הספר של קיץ בעצם אצלנו צריך להיות מא' עד ד' באופן מלא. כל התקורות מסביב, אנחנו משתמשים באותם מורים, באותם מפעילים, באותם דברים מסביב. הורדנו את כל המסביב, זה לא צריך לכל יחידה מאבטח בנפרד, לונה פארק, בריכות חיצוניות, ים וכדומה שזה לא קיים. הלכנו ובנינו קייטנה חברתית שעולה להורים 852 שקלים, שזה הפחית את זה בחצי, וזה בעצם מותאם לבית ספר של הקיץ. כאשר משרד החינוך יבוא ויועיל בטובו להיכנס פנימה ולהפעיל בכל הארץ בית ספר של קיץ, אז גם יחסך מהם 50% מהסכום הזה. 852 שקלים במקום 2,000. איך? זה מאוד פשוט. אם משתמשים בבתי הספר הריקים ממילא של העירייה ולא גובים עליהם תשלום נוסף, אפשר להוזיל את המחיר. אם נשענים על מסגרת קיימת של מאבטח ועובדים נוספים, אז הופה! אפשר לקבץ את המחיר אפילו עוד קצת. בבאר שבע למשל, קייטנה לילדים עד כיתה ה' תעלה 500 שקלים. בואו נשמע איך הם עושים את זה. כיוון שכבר קיימת הפלטפורמה של כיתות א' ב' בבתי הספר, אנחנו החלטנו להוסיף עוד תקציב ולתת לכלל הילדים להיות שותפים על אף שהמדינה לא מממנת. אנחנו החלטנו שזו תהיה קייטנה אחת גדולה לכלל ילדי העיר, לא קייטנות לעשירים וקייטנות לעניים, עם יציאות חוץ למוזיאון הילדים שלנו, ללונדה, לבתי הקולנוע, והרבה מאוד תוכן איכותי שמגיע לתוך הכיתות. כל הכבוד לבאר שבע. בירושלים יקיימו את התוכנית קיץ בכיף, שתספק מסגרת לילדים מהגן ועד כיתה ב' במחיר של 785 שקלים. בחיפה העריכו את מסגרת בית הספר של החופש הגדול של משרד החינוך גם לאוגוסט מ-690 שקלים, זה הממוצע שישלמו שם התלמידים. ופתח תקווה מקיימים קייטנות במגוון נושאים כמו ג'ודו, קפוארה ויש גם גלגיליות, זה בעלות של 1,070 שקלים, או קייטנות מתנסים הזולה שמצאנו 900 שקלים בלבד, ובעיריית מגדל העמק 550 שקלים, זה מה שהורים ישלמו לילד אחד, ויש גם הנחה על ילד שני. לעומת זאת, בראש העין יעלו הקייטנות 2,100 שקלים, זה המחיר בראש העין, שם מאשימים את הממשלה שלא עוזרת במימון הקייטנות. בקריית אונו, שם מצאנו את הקייטנה היקרה ביותר, 2,450 שקלים. מסרו לנו שהנושא כרגע בבדיקה, ובגבעתיים, שם המחאה עזרה קצת, ההורים ישלמו 1,200 שקלים, שזה הרבה פחות מראש העין וקריית אונו, אבל עדיין יש אפשרות לצמצם עלויות, וגם המחיר הזה הוא אחרי שהעירייה הכניסה יד לכיס, ביטלה אירועים וסבסדה כל ילד ב-200 שקלים. אנחנו יוצאים עכשיו מכאן אליכם בפנייה לכל העיריות. יאללה, הצגנו כמה שיטות איך לחסוך לתושבים שלכם מאוד מאוד שקלים. תצטרפו לקמפיין שלנו, תציעו את בתי הספר ואת המתקנים השונים של העירייה ללא תשלום למפעילי הקייטנות, תמורת הבטחה שלהם לצמצם עלויות. יולי במחיר שפוי, זה כל מה שאנחנו מבקשים עבור הילדים. תודה. כן. תודה, לירון. חשוב, באמת חשוב. כן, נעבור עכשיו לעוד עניין חשוב ונשאל מה קורה עם מחסני הילדים של ילדי מבקשי המקלט בדרום תל אביב.